מרצין, גם זו. פרופסור גמזו היקר, נא להתרווח בכיסא, איתנו לך כמה הפתעות להענקת הפרס, אני מזמין חבר יקר שלך, יוצר מפני עצמו, יוסי ולף. כאילו אני מקבל את הפרס, כי יוסי הוא מעין אח שלי, ואני התבקשתי להעניק את הפרס על מפעל חיים מטעם אקום למשורר, פזמונאי, סופר, פובליציסט, מתרגם, עורך, בקיצור במילה אחת, הלו הפרופסור יוסי גמזו. פרופסור, אם לא ידעתם. אני שמחתי מאוד ונעניתי מיד לבקשה, לאחר זמן קצר התחילו ההתלבטויות על מה ואיך. איך אני אציג את חתן הפרס הזה בפניכם? כי מה, אתם מכירים את השירים הרבים שהוא כתב ואשר הפכו למעין DNA נפשי אצל כולנו. חשבתי להכין מין תצרף, כלומר מין פאזל של שיריו המוכרים דרך שמותיהם, ציטוטים, שורות ידועות מתוכם, הרעיון לא תפס אותי, אז אני אתרכז בכמה סופרלטיבים שיתנו צילום רנטגני קטן על יוסי גמזו. שמתם לב? צילום רנטגני קטן. אז ככה, יוסי גמזו הוא הרגש, פעיל עם פרטי לבה גואשת, מנשמתו אל נשמתנו. שכידוע הוא גם רומנטיקן בלתי נלאה, אובססיבי. אולי לא ידעתם, אבל יוסי גמזו נולד ב-14 בפברואר, שכידוע הוא יום האהבה. אז אין להתפלא לתכנים של שירים רבים, שדנים באספקטים שונים של האהבה שהוא כותב ללא לאות. יוסי גמזו מטבל את יצירותיו בהומור ענין ומשובח. יוסי גמזו הוא שליט אבסולוטי של השפה העברית ובונה בניינים אינסופיים, או אם תרצו שכונות וערים, כולם על טהרת השפה שהמילים הן אבני היסוד של הבניינים. וכמו שקיימים בניינים שונים, כך הוא מחבר מגוון של צורות ספרותיות. פואמות, סונטות, מקמות, ספרי הגות, מחקרים ועוד. במשפט אחד נוסף, הייתי אומר, יוסי גמזו הוא איש עם אכפתיות גדולה שאוהב את האדם באשר הוא. וכמו שידוע כנאמנים פצעי אוהב, הוא מבקר חריף ומפרגן מתוק לכל אקטואליה בעם ובעולם. אני לא יודע מה אתם מרגישים, אבל אני ממש נרגש והקול שלי בוגד בי. אני מאחל לו מקרב לב, ואני מקווה גם בשמכם, המון שנים של השראה ברוכה, שתמשיך יוסי להעשיר את כולנו בפירות גמיונך ללא סוף. הפרס על מפעל חיים מטעם אקום הוא הוכחה נוספת לכל ההוכחות הקודמות שאתה ראוי להערכה רבה מאוד על מפעל חייך הנצחי. תודה רבה.